אייפון 8, אייפון 8 פלוס, אייפון X, אייפון 7S, איך הולך להיקרה? בואו נדבר על כל מה שהולך להיות בהשקה שתהיה ביום שלישי הזה בשעה 8 בערב. עשור שלם עבר מאז שאפל השיק את האייפון הראשון, כולנו יודעים איזה היסטריה יש סביב המכשירים האלה, וכמה שהם מעניינים, במיוחד איזה שינוי הם עשו בשוק לאורך כל השנים, והדיון האינסופי של איזה מכשיר כדאי לקנות, אייפון או איזשהו אנדרואיד. אז בוא נאסוף את כל השמועות, כל הדברים ששמענו וראינו באינטרנט עד לרגע זה, יום ראשון, ונראה מה צפוי לנו באייפון הבא. ראשית הוא, ככל הנראה, לא יהיה אייפון 7S, אלא ישר אייפון 8 ואייפון 8 פלוס, כמו שיש אייפון 7 ו-7 פלוס. זאת אומרת, הגרסה הרגילה והגרסה הגדולה יותר, יהיה להם מעבד A11, שפשוט הגרסה החדשה יותר של המעבד הקיים, והמסך שלהם יהיה על פשוט כל המכשיר, כמו שראינו עם הגלקסי S8 ועם הנוט 8 ועם ה-LG G6, אותו רעיון בדיוק, כל המכשיר מסך, למעט איזשהו פס למעלה ששם יש את המצלמה, חיישנים וכן הלאה וכן הלאה. עכשיו, אחד הדברים שאנשים הכי הרבה שאלו, מה הולך להיות לגבי טביעת האצבע, לפי מה שאנחנו רואים, לא תהיה טביעת אצבע מובנית בתוך המסך עצמו, גם לא הצליחו לעשות את זה, הרי בוא נגיד, אף אחד מעולם לא אמר שהוא כן הצליח לעשות, זה רק היה ספקולציות של כל מיני אנליסטים, מה שיהיה בסופו של דבר שזה או יוטמע בכפתור בצד, שזה מה שקיים נגיד מכשירים של סוני, או שזה יהיה חיישן מאחור, היינו עיבודים לכאלה וכאלה, אבל אף אחד לא ממש יראה מכשיר אמיתי, כי גם היצרניות של הקייסים, אתם יודעים, זה קשה להבין בדיוק מה הולך להיות מזה, אבל חיישן טביעת אצבע סביר להניח שיהיה. עכשיו, כן מדברים על חיישן, שכאילו דרך המצלמה הקדמית זה יוכל לזהות את הפנים, זיהוי תלת ממדי של הפנים דרך מצלמה אחת, אנחנו נראה בדיוק איך הדבר הזה עובד, והראינו שזה יפתח את המכשיר במאית השנייה, ממש ברגע. עכשיו, הרבה מאוד מידע אנחנו רואים, וניתן פרגון גדול מאוד לאתר The Verifier של קולגה שלנו מלוס אנג'לס, של אבי דוד. הם לקחו את הגרסת מפתחים שאפל בעצמה שחררה, ומשם שלפו הרבה מאוד מידע. אז יש פה לינק למטה, וכדאי לכם לקרוא את כל הפרטים אצלהם. נפח האחסון אמור לעלות עד 512 ג'יגה, הנפח המינימלי צריך להיות באזור 32 ג'יגה. אזכיר לכם, אצל כל המתחרים כבר מדברים על 64 ג'יגה במינימום. מערכות ההפעלה הולכות ותופסות הרבה מאוד נפח, אתה כבר לא יכול להשאיר 4-5 ג'יגה לבן אדם ולהגיד, אוקיי, יהיה בסדר. הנפח צריך לגדול בהתאם לדרישות. עכשיו, האירוע עצמו הוא יום שלישי הזה, זה 12 בספטמבר. מדברים על זה שאפשר לעשות כבר הזמנה מוקדמת. 15 בספטמבר תיפתח המכירה, ובארצות הברית ועוד כמה מדינות, כבר ב-22 בספטמבר אפשר ממש ללכת ולקנות אותו בחנויות, שזה בערך הלוז הכללי שלו. אם ה-15 בספטמבר נשמע לכם מוכר, זה בדיוק התאריך שבו הנוט 8 מגיע לחנויות בארצות הברית. עכשיו, זה לא במקרה, אתם יודעים שהחברות האלה אוהבות להתחרות אחת בשנייה, לא סתם סמסונג הקוריאנית בוחרת להשיק ספציפית בניו יורק, ולא בשום מקום אחר, כיוון ששם זה המלחמה שלהם, זה השטח שבו אפל עושה את כל התשומת לב שלה, למרות שהיא בפועל בכלל בקליפורניה, בקופרטינו, אבל בתכלס ניו יורק מזוהה עם החנות הגדולה, שאגב לא קיימת יותר, הם הרסו אותה, אז יש סיבה למה זה בדיוק על אותו תאריך. המכשיר החדש מגיע עם מערכת ההפעלה iOS 11, אתם כבר יכולים להוריד בטא שלה, זה פתוח למי שמעוניין לבדוק את זה, כמובן שכרגע יש בה עדיין באגים, כי ככה זה מערכות הפעלה, אני בטוח שגם איך שהיא תצא, גרסה 11.0.0, גם יהיו בה עוד בעיות, אני תמיד ממליץ ללכת על 11.1, זאת אומרת 11.0.1 או 11.1, איזושהי גרסה שהיא לא הגרסה הראשונה שיצאה, כי תמיד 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 יש באגים וזה, לא אכפת לכם, אתם נורא רוצים להיות חלק מהקטע. עכשיו, המערכת הפעלה עצמה תצא גם לאייפון 7, אולי גם לאייפון 6, זה תלוי בגרסה, אולי 6S, אבל כך או כך זה מגיע עם המכשיר החדש מיום ההשקה. בנוסף לאייפון 8 ואייפון 8S יגיע אייפון X, זה גרסת העשור, הטלפון המשוכלל שכולנו חשבנו שיהיה הדבר הכי מדהים שיש. עכשיו, יש לו את כל השמועות ויש את כל העיבודים שאמנים עושים של איך הם חושבים שהוא ייראה. גרסת המפתחים ששוחררה מראה בדיוק את הרזולוציה ואת גודל המסך של המכשיר הזה, ואנחנו מדברים על מסך 5.8 אינץ' ברזולוציה מאוד מאוד יוצאת דופן של 2436 על 1125. זו רזולוציה שספציפית לא נמצאת באף מכשיר, היא לא הגבוהה ביותר. לסוני יש מסך 4K על הטלפונים שלהם,
וסמסונג זה QHD או WQHD פלוס, זה קצת יותר נמוך, 2160, אבל בכל מקרה זה פחות מ-2436 פיקסלים, לפני 25, שהרזולוציה הזאת גם, אני לא יודע אם אתם מכירים את הצד השני, שמי שצריך לפתח את הדברים האלה, אבל אתה צריך לייצר גרפיקה מחדש עבור כל אפליקציה, כדי שתתאים לרזולוציה הזאת, אלא במקרים זה, כי זה גם יחס תצוגה שונה ממה שהיה עד עכשיו. אם נזכר אחורה, כשה-G6 יצא, אנחנו מדברים פה על מרץ השנה, עוד לפני זה, כבר אז אמרתי שיהיו בעיות עם אפליקציות שלא יהיו תואמות לצורה הזאת, כיוון שאי אפשר למתוח את הרזולוציה, זה נראה לא טוב, ויש למטה איזשהו פס. לפי העיבודים שאנחנו רואים, כרגע אין שום פס בשום נקודה של האפליקציות האלה, אבל הם לא ממש מראים אפליקציות, מראים רק את מסך הבית של האייפון. אז יכול להיות שיהיה איזושהי תקופת ביניים עד שכולם יעדכנו לגרסאות שמתאימות לאייפון X ואייפון 8, שזה ככה יהיה תואם ביחד, כי מבלי שיעדכנו את האפליקציות, תהיה פה איזושהי בעיית תאימות, פחות גרפית. עכשיו, הקטע של הזיהוי פנים הוא משהו שיהיה ספציפית באייפון X, לכן הוא יהיה גם קיים כאקסטרה פיצ'ר, אבל באייפון 8, אבל לדעתי הוא יהיה רק ב-X, כשזה יהיה כאילו הבדל מה שראינו בעיבודים בין טלפון אחד חדש עם השתי מצלמות מאחור, שזה מה שיהיה גם, כמו שהיה באייפון 7, אז גם זה המשיך הלאה. אז ראינו שם שיש חיישן טביעת אצבע באמצע המכשיר, מאחורה. יכול להיות שזה מה שיהיה באייפון 8, 8 פלוס, ובאייפון X יהיה הזיהוי פנים שאמור להיות סופר מהיר. לא יודע, אני ראיתי אותו ב-S8 ו-S8 פלוס, נגיד להם יש את הקשתית, אוקיי, זה לייזר, אבל הזיהוי פנים, גם ה-G6 עכשיו התווסף לו, הוא עובד, אבל הוא מאוד מוגבל בגלל לזהות פרצוף שמישהו מוגבל בתנאי התאורה שיש מסביב, אם יש לך שמש על החיישן בדיוק, על ההדשה, או אם אתה בחושך, או אם סתם זה מלוכלך, או אם יש לך קסדה על הראש, יש הרבה סיבות למה שזה לא יעבוד, אז אם אפל תצליח לעשות ממש עבודה טובה פה, אז יהיה באמת מהפכני ויוצא דופן. אחת התכונות שקשורות לזיהוי הזה נקרא אנימוג'י, שהרעיון הוא שאתם יכולים לייצר אימוג'י עם הבעות פנים שלכם. למרות שאני לא יודע אם אי פעם ראיתם איך אנשים מגיבים, כאילו הם כותבים, אני מת מצחוק, וכאילו הפרצוף שלהם לא זז בכלל. אז אתם יודעים, זה... יש חור בסיפור פה שזה נשען על רגשות של אנשים, ואנשים לא מביעים את עצמם, נגיד פיזית לפחות, אל הטלפון. אז נראה כמה זה יהיה פרקטי. ומה לגבי טעינה אלחוטית? ובכן, פה נאמר שבכל הדגמים, טעינה אלחוטית, סוף סוף זה מגיע גם לאפל, כך על פי השמועות לפחות, נחכה ונראה כמה זה עובד, אבל טעינה אלחוטית היא משהו שראינו בהרבה דגמים שהמתחרים, וזה לא תפס, זה לא תפס כל כך, ראינו מעט מאוד פתרונות כאלה, ראי דורסל פעם הוציאו איזה, יש כל מיני חברות שהוציאו את הצ'י, את ה-QI, שזה מתן אלחוטי, זה אמנם משתפר, אבל זה לא תופס משקל, אנחנו לא רואים תחנות התנה אלחוטיות, אלא אם זה החברה עצמה שממנת, נגיד לסמסונג יש עמדות כאלה, ל-LG היו פעם, לאפל אף פעם לא היו, אני זוכר, דורסל פעם עשו ברים כאלה שיש עמדות, רק שלכוח מניע כל כך גדול כמו אפל תהיה תמיכה בהתנה אלחוטית, אז באמת אנחנו נתחיל לראות את זה, ונתחיל לראות גם הרבה מאוד אביזרים סביב זה. אז אם זה באמת נכון, זה צעד מאוד גדול לסביבה הטכנולוגית הזאת. מעבר לכך, האייפון 8 אמור להיות באזור ה-$650, שזה המחיר הרגיל, ה-8 פלוס יהיה כמו, ממש כמו ה-7 פלוס, עוד איזה $100 בערך, כלפי מעלה, והאייפון X הוא המכשיר שדובר עליו שיהיה באזור $1,000, שהוא ככה אחד מול אחד בנוט 8, פחות או יותר, לפי התמחור. את כל זה אנחנו נגלה ביום שלישי, אנחנו נעשה שידור חי מהשקה, אתם תוכלו לראות מה הם אומרים, ואני אהיה בתגובות ותן פרשנות, ולאחר מכן נוכל לדבר, אני אדבר עם המצלמה, נדבר מולכם, מי שרוצה להמשיך ולראות, נדבר קצת יותר לעומק. אני אומר לכם כבר מראש, האירועים של אפל ארוכים, זה ייקח לא מעט זמן, אז תהיו מוכנים, תשימו שתייה בצד, כאיזה חטיף או שניים. יום שלישי בשעה 8 בערב אנחנו נפגשים בשידור חי כאן בווייזבאי, עם האייפון 8, 8 פלוס והאייפון X, ונראה כמה מכל התחזיות האלה באמת נכונות.